היי, אני אינה, פיזיותרפיסטית ומדריכת כושר. אני מעבירה שיעורי התעמלות לנשים בהיריון ולאחר לידה בקיבוץ יגור בימי שני וחמישי. אתן מוזמנות להגיע לשיעור ניסיון. השיעורים מותאמים לנשים בכל שלבי ההיריון וגם לאחר לידה, כל עוד ההיריון תקין ואין שום איסור רפואי לבצע פעילות גופנית בזמן ההיריון. היום אני רוצה להראות לכם כמה תרגילים מצוינים שלא דורשים אף אביזר, רק בגדים נוחים ומזרון. בואו נתחיל. נשכב על הגב דרך הצד, כדי לא להעמיס על שרירי הבטן. מצוין. נתחיל בחימום קל, בעיקר סיבובים של עמוד השדרה, כדי למנוע כאבי גב שמופיעים פעמים רבות בהיריון. אנחנו נשכב על הגב, רגליים בפיסוק קל, ואנחנו נסובב את הברכיים מצד לצד בעדינות, כאילו רוח באה ומזיזה אותן מצד לצד. הרגליים רפויות, כל רגל נעה בכיוון שנוח לה. ולאט לאט אנחנו נגדיל את התנועה של הסיבוב. עד שהרגליים כמעט נופלות לרצפה. כל מי שסובלת מכאבי גב, התרגיל הזה מומלץ מאוד באופן יומיומי בבוקר לפני הקימה מהמיטה. מצוין. עכשיו מה שנעשה זה אנחנו ניקח ברך אחת אל החזה, נחזיק אותה בידיים וניישר את הרגל השנייה ונמשוך את הברך אל החזה. אם הבטן מפריעה, קחו את הרגל קצת הצידה ותמשכו דרך הצד. וננשום, נרפה, הרגל השנייה ששוכבת ישרה רפויה לגמרי. נהדר, ואנחנו ניישר את הברך עד כמה שאנחנו יכולות. נחזיק עם הידיים מאחורי הברך ונעשה הטיה של כף הרגל לפלקס ופוינט. 3, 4, 5, 6, 7, 8. תרגיל מצוין למי שיש בצקות, עוזר לנקז את הנוזלים, ונחליף רגליים. תשתדלו לא להרים את שתי הברכיים באוויר בבת אחת, אלא רגל רגל. אנחנו מושכים את הברך אל החזה, נוקפים את הבטן ומושכים איפה שאפשר. מעולה, וניישר את הברך ונטה את האצבעות אלינו, אל עבר הראש ולתקרה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מצוין. נסתובב אל הצד. ונתחיל בתרגילים לחיזוק הירך. רגל תחתונה כפופה, רגל עליונה ישרה. אתם יכולות לשכב על היד או להניח את היד על הראש, מה שנוח לכם. ואנחנו מרימות רגל ישרה כלפי מעלה. עכשיו שימו לב שהרגל לא הולכת קדימה מדי ולא הולכת אחורה מדי. הן אמורות להיות ממש על הצד והרגל עולה בהמשך לגוף. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ואחרון חביב 10. מעולה. עכשיו אנחנו מכופפות את הברך השנייה, ואנחנו ממשיכות בתרגיל הבא. 1, אנחנו פשוט מרימות את הרגל כמו שהיא למעלה. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, אחרון חביב 10. מעולה. ואנחנו מתהפכות לצד השני ועושות את אותו הדבר.
1, 2, 3, 4, רגל ארוכה, בטן אסופה, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מעולה, נכופף את הברך העליונה ונמשיך בתרגיל הבא. 1, 2, נשמור על בטן אסופה וננשום. 3, 4, 5, 6, 7. למי שסובלת מבעיות צוואר, באמת כדאי לבצע את התרגיל עם הראש מונח על היד. ואחרון חביב, להוריד. יפה מאוד. עכשיו אנחנו נעבור לישיבה שנקראת ישיבת בתולת ים. כאשר אנחנו יושבות על הטוסיק, שתי הברכיים כפופות, הרגל הזו, כף הרגל מתחברת לירך של הרגל השנייה, וכף הרגל השנייה הולכת אחורנית. מעולה. עכשיו, אנחנו מותחות את הגב לצד הרגליים, לכיוון הרגליים, ואז מניחות יד ומרימות יד שנייה אל עבר התקרה. ויורדות 2 ומתרוממות. מעולה. תעבדו גם עם הרגליים, לא לשים את כל המשקל על כף היד. אנחנו דוחפות פה עם הרגליים כלפי מעלה ומנסות להגיע לתקרה. 4, 5, להוציא אוויר בעלייה, לקחת אוויר במתיחה. 7, 8, 9, ואחרון חביב 10. מצוין. נעבור לצד השני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 2, 9 ואחרון. יפה מאוד. לתרגיל הבא נעבור לעמידת 6. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו עושות בתרגיל הזה נקרא איסוף בטן. אנחנו משחררות את כל הבטן למעלה בשאיפה, אנחנו נותנות לה ליפול ולוקחות אוויר. אנחנו מוציאות אוויר ואוספות את הפופיק אל הגב. בלי לקמר את הגב, אנחנו רק אוספות את הפופיק. אז ככה, אנחנו לוקחות אוויר, מוציאות אוויר ואוספות פופיק אל הגב. ומחזיקות 1, 2, 3, 4, 5 ומשחררות. לוקחות אוויר ואוספות, מחזיקות 1, 2, 3, 4, 5 ומשחררות. ומחזיקות 1, 2, 3, 4, 5. מצוין. עכשיו אנחנו מוסיפות לזה גם ניתוק קל של הברכיים. אני קוראת לזה פלנק להריוניות. אנחנו מניחות את האצבעות של הרגליים על המשטח. אנחנו אוספות את הבטן כמו קודם, בהוצאת אוויר. ואנחנו מנתקות את הברכיים ונשארות למעלה 1, 2, 3, 4, 5 ולרדת. עכשיו, בזמן שאתם למעלה, אני מדברת, אז קשה לי קצת לנשום, אבל אתם לנשום כל הזמן שאתם למעלה, לא לעצור את הנשימה. בואו נעשה את זה שוב. לנשום 2, 3, 4, 5 ולרדת.
מעולה, פעם אחרונה. ולרדת. יפה. תרגיל הבא, אנחנו עומדות על הברכיים, הידיים שלנו קדימה או על המותניים. אנחנו מניחות את כפות הרגליים על הרצפה, פותחות פיסוק קל, וכאשר הגוף שלנו קו ישר מהברכיים ועד הכתפיים, אנחנו נשענות אחורה. זאת אומרת, לא לתת לטוסיק לברוח אחורה, הטוסיק ישר, הבטן אסופה, ואנחנו יורדות כיחידה אחת אחורה, כל אחת עד איפה שהיא מצליחה. אנחנו משתמשות בשרירים של הירך הקדמית כדי לבלום אותנו וכדי לחזור קדימה. 3, 4, לקחת אוויר ולהוציא. 5, 6, 7, מצוין. 8, 9, אחרון חביב. 10, מצוין. יפה מאוד. בתרגיל הבא נשכב על הגב. דרך הצד. מצוין. נפתח פיסוק קל ברגליים. נצמיד את העקבים אל הטוסיק כמה שאנחנו יכולות. מעולה. ידיים על הרצפה לצידי הגוף. ואנחנו עושות הרמות אגן משולבות בעלייה על קצות האצבעות. אז אנחנו מרימות את הטוסיק ומרימות את קצות האצבעות, עולות על קצות האצבעות. מורידות ולהוציא אוויר בזמן העלייה. 2, לעבוד עם הטוסיק. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אם אתם מרגישות עומס בגב התחתון, פשוט תעלו פחות גבוה. תעלו ככה, וזה מספיק. ואחד אחרון, 10. לתרגיל הבא, אני רוצה שתעלו על המרפקים. תנסו לעשות את זה דרך הצד. מעולה. עכשיו ניישר רגל אחת ונשאיר את השנייה כפופה. ואנחנו מרימות את הרגל ישרה עד גובה הברך השנייה. תוך כדי אנחנו מוציאות אוויר בהרמה. 2, בטן אסופה וחזקה. 3, 4, הרמה והורדה איטיים. 5, 6, 7, 8, 9, ואחרון חביב, 10. מעולה. ולהחליף רגליים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, עוד 2, 9, 10. מעולה. ודרך הצד נעבור לתנוחת עובר ונעשה שחרור בתנוחת עובר. אנחנו פותחות את הפיסוק הדרוש לנו כדי להכניס את הבטן בין הרגליים. אנחנו מורידות את הטוסיק אל העקבים ואנחנו שולחות ידיים קדימה, מניחות ראש על הרצפה ומותחות. למי שזה קשה לרדת כל כך נמוך, יכולה גם להישען על האמות. העיקר שהגב יתארך ויהיה ברפייה. מעולה.
תודה רבה. אם נהניתם מהסרטון, שתפו אותו לחברות ההריוניות שלכם וגם לאלו שאחרי הלידה. לעוד סרטונים, עקבו אחריי בערוץ היוטיוב או בפייסבוק.